חושבת שאני אקרא סיפור? איזה ספר את רוצה לקרוא? איזה. יאללה, בואי נקרא את הספר הזה. האגדה המפורסמת שכל ילד מכיר על זוג האוהבים מכוכב יאיר. הכל התחיל כשהם הכירו בצופים. האגדה המפורסמת שכל ילד מכיר על זוג האוהבים מכוכב יאיר. הוא היה אביב אמיץ והיא הייתה נסיכה. הם נפגשו כשבצופים הרימו יחד סככה. הם התחתנו בגיל 15 או משהו כזה. כשבסין אמר לה מותק, נראה לי שזה זה. היא אמרה כן, ובקפריסין זה קרה עם כל החברים והמשפחה. לא. לימות אמר, עושים צער רציני, להתחתן לגיל כזה זה קיצוני. לימות אמר, עושים צער רציני, הופכים לחיות לעד אחת עם השני. לימות אמר, עושים צער רציני, להתחתן לגיל כזה זה קיצוני. לימות אמר, עושים צער רציני, הופכים לחיות לעד אחת עם השני. הם חזרו הביתה נרגשים לאללה, הלכו לישון מאוחר, כמעט ב10 בלילה, בדירה הקטנה שלו ושלה, שכמו בכל דירת סטודנטים אסור לאכול בה על הספה. ואז התפתח לו ויכוח די מוכר, כשתמר אמרה לו הלו, תקצור את השיער. אחרי שנה היא נכנעה והסתיימה התקרית, והשתלם כשהתברר שלדירה אין מעלית. לימות אמר, עושים צער רציני, להתחתן לגיל כזה זה קיצוני. לימות אמר, עושים צער רציני, הופכים לחיות לעד אחת עם השני. לימות אמר, עושים צער רציני, להתחתן לגיל כזה זה קיצוני. לימות אמר, עושים צער רציני, הופכים לחיות לעד אחת עם השני. כעבור 20 שנה הכל ממש כמו בתוכנית, עם מספיק ילדים כדי לפוצץ את המכונית. 4 בנים, 3 בנות, כלבה אחת, כולם באים לבקר כשהיא סוגרת שבת. מרימים כל יום את הדגל ב8 בבוקר בסלון של הבית שקנו ביוקר. הזוג חולם על סיפור כזה, והם חיו באושר עד היום הזה. לימות אמר, עושים צער רציני, להתחתן לגיל כזה זה קיצוני. לימות אמר, עושים צער רציני, הופכים לחיות לעד אחת עם השני. לימות אמר, עושים צער רציני, להתחתן לגיל כזה זה קיצוני. לימות אמר, עושים צער רציני, הופכים לחיות לעד אחת עם השני.